שלום, איך מתנהלים בחילוקי דעות בין חברים או במשפחה או במדינה? כי תמיד היו חילוקי דעות ויהיו חילוקי דעות. פרצופיהם שונים, גם דעותיהם שונות. כמובן, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. כשכולם יחשבו אותו דבר וירצו אותו דבר. אבל לא ככה הוא ברא את העולם. כשהוא ברא שאנשים שונים, אבל גם מרוויחים, כי זה עולם עשיר, רחב. לא כל אחד יודע את הכל, לא כל אחד מבין את הכל. אבל כמובן, יש בזה סיכון. ברגע שהיו שני אנשים עלי אדמות, והם לא הסכימו, אחד הרג את השני. זה יכול להגיע עד כדי כך שהורגים אחד את השני. בזמן בית שני יהודים הרגו יהודים, הרבה. ובעולם ודאי הורגים. בסוריה הרגו 500,000 וגירשו 6,000,000 מן המדינה ומן הבתים. עוד 9,000,000. הם לא יודעים להסתדר. אבל הקדוש ברוך הוא מתעקש שאנשים יהיו שונים. כל אחד עולם מלא. פרצופיהם שונים ודעותיהם שונות. והקדוש ברוך הוא רוצה שיסתדרו יחד. הוא גם יכול לסדר. יש למשל בשביל החלב 1,000,000,000,000 כוכבים. אז אפשר לשים כל אחד בכוכב אחד. אפילו כל אחד יקבל 100 כוכבים. ולא יריק. במקום זה כל הכוכבים היריקים. וכולם, הקדוש ברוך הוא דחס בכוכב אחד. הוא רוצה שאנשים ילמדו להסתדר יחד. זה לימוד ארוך. של המין האנושי זה לוקח דורות, אלפי שנים. עם ישראל ברוך השם. אנחנו מסתדרים יחד במדינה. לא כולם. 99% מסתדרים יחד. יש אחוז אחד, תמיד מחרחרים ריב. לא יודעים מסתדר, אבל כמעט כולם מסתדר. דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, חרדים, מסתדרים. חילוקי דעות, כן. חילוקי לבבות, לא. אנחנו ידידים, אנחנו חברים, אנחנו אוהבים, ואנחנו לא מסכימים. אפשר לדבר הרבה. עדיין מותר לא להסכים עם השני. בגמרא יבמות י' ג' ותדבב, בית הלל ובית שמי, והיו מחלוקות גדולות ביניהם, אבל היו משאילים כלים אחד לשני. אחר כך לפעמים היה צריך להכשיר, ומתחתנים אחד עם השני. ללמד שנעל. שנאמר, אמת ושלום אהבו. הם לחמו כל אחד בשביל האמת, אבל היה ביניהם שלום. לא בגלל האמת אני צריך לריב מחלוקת, ולא בגלל השלום אני צריך לברר
לוותר על האמת. אמת ושלום אהבו. זה פסוק. כשהיה בניין בית שני, בא משלחת אל זכריה הנביא, להמשיך לצום על החורבן. לא, לא, לא. בעזרת השם לא יהיה עוד חורבן. השם לא ייפלא מהשם דבר, אבל אתם אמת ושלום אהבו. אז לא יהיה חורבן. בסוף לא קיימנו אמת שלום אהבו, יהיה חורבן. אבל זה אפשרי. מותר לשני להיות הוא. מותר לי להיות אני. מי שלא מבין את זה, הוא לא יצליח להתחתן. אני מקווה שהוא יתחתן. כי אם הוא יתחתן, הוא יתגרש. או שיעריב כל הזמן. כי הוא לא מבין שהשני, הוא לא שונא את השונה. זה בלתי אפשרי להתחתן עם מישהו שבדיוק, בדיוק, בדיוק כל דבר חושבים אותו דבר. גם מדבר בכך אם לקנות כוסות ירוקים או כחולים, ולפעמים דברים מאוד חמורים. יש חילוקי דעות. איפה לגור, ואיפה בית ספר, איזה בית ספר ילדים, וכן הלאה וכן הלאה. ויכוחים כבדים, אבל אפשר ללמוד, להסתדר יחד. אז בין בני זוג יש קורס, שנה, נקי לבית השנה. שנה ללמוד, להסתדר. אבל כמובן, גם צריך להסתדר יחד לחברים, ידידים. זה מחלה. שורש המחלה הוא שאדם מרוכז על עצמו. או ליזר דיוק אגוצנטריסט, אנוכי. אני מרכז העולם. רק אני כאן. זהו, אני כאן. ילד קטן הוא אגוצנטריסט. אבל אין טענות, הוא קטן. הוא לא מבין שיש עוד אנשים. זה נראה מוזר. ילד בוכה. שלך יש אחים? כן. כמה? אחד. הוא לא אח של מישהו. הוא מרכז. ככה זה עד גיל 10. עד גיל 10 משתכללים, מצווים. אני יודע למה שאתם צוחקים. כי כבר פגשתם אחד בגיל 11 שהוא מרוכז על עצמו. אפילו 21. ואפילו 61. הוא רק חושב על עצמו, הוא אגואיסט, הוא לא מתלהב לתת לשני, לוותר לשני, לכן. אבל רוצה ככה זה, אני מוותר. אלכסנדר מוקדון הגיע לארץ. אפשר לראות איך זה דין פורש לכם. נכון, זה דין
התורה, בית המשפט. איזה צעקות, איזה אלבונות, איזה מלחמה נוראה. בבקשה. של אנשים, מה הבעיה? קניתי ממך בית, עשיתי שיפוצים, מצאתי אוצר בקיר. אני מכרתי לך בית מוכן, קומפלט עם מה שיש. אני לא ידעתי שיש אוצר, כן, לא, לא אני שמתי, זה שלך. אני לא קניתי, מה אני יודע? שאני אומר, אתה רוצה שאני אגע? הבן, כן, יש לך בית? אני אגיד לך. אלכסנדר מוקדון אמר, ככה אתם דנים? מה אתה לא? לא, מה אתה עושה? אני? חותך את הראש לזה, חותך את הראש לזה, לוקח את הכסף. כן. ואצלכם יש גשם? כן. יש שמש? כן. כנראה בזכות הבהמות. עד כאן הגמר. אז אדם, הוא מוותר. הוא שמח לדבר, הוא שמח לתת לשני, הוא יותר שמח לתת לשני מאשר לתת לעצמו. הוא מאושר. אז אדם צריך לעבור זיכוך פנימי. להיות אלוהים. לשמוח. איפה בית הספר הזה? כל היום יש בית ספר. זה מתחיל בבית. אחרים ישנים, הוא לא מרעיש. יש קצת אוכל, הוא לא מתנפל. שלא כולם. אפילו מוותר. עוזר בבית, שוטף כלים. שוטף רצפה. שוטף תינוק. הוא שר עבודה שוטפת. וכן הלאה. הוא עושה חסר, הוא לא אנוכי. אדם נברא אנוכי. זה מחלוקת. לפי הפילוסוף הגוי רוסו, ז'אן ז'אק רוסו הצרפתי, אדם נברא חמוד וטוב ונפלא ומתוק. החברה מקלקלת אותו, הופכת אותו למתווכח, לאכזרי, לבר. לפי הפילוסוף האנגלי תומאס הובס, אדם נברא אכזרי וקשה. החברה מתקנת אותו. איך? משטרה, בית משפט, בית סוהר. מי צודק? שתיים צודקים. אדם נברא, גם טוב, גם קשה. יצר טוב, יצר הוא מורכב עליו, גם אנוכי וגם אוהב לעזור אותו בן אדם. אבל נתתי שיעור, אמרתי שאפילו ילדים יכולים להיות מאוד אכזריים, קוראים לזה הרשעות הילדותית. אחד מורה בכיתה ד' אומר, כן, כן. בכיתה ד' הם יכולים להגיע עד כדי רצח. אמרתי נכון. לא ביום אחד. ולא יגיעו, יש מורה, יש מורה. שני לא יכולים להגיע לזה. כי באדם יש החיה שבאדם. יש סדר הלכים שבאדם. החיה שבאדם. הנפש האלוקית. הנפש הבאמת, היצר הטוב, היצר הרע, רוח הקדושה, רוח הטוב. האדם הוא מורכב. הוא יכול להיות אגואיסט עד כדי רצח. גם ילד. סיפרתי לכם פעם על הסיפור ב-Lord of Lies. בלזבוב. ילדים
מישהו כתב את זה, גולדין. לפני, לא יודע, 70 שנה. לא יודע, כאילו יום פרס. ילדים נחתו על אי. לא יודע מה, ספינה טבעה, המטוס. 20 ילדים. מגיל 6-12. שם חמודים. האי לא חסר כלום. יש מים, יש אוכל, יש שתייה. יש כל מה שצריך. אפשר לאכול ולשתות. ולשחק כרגע. ככה זה מתחיל. אבל לאט לאט יש מתחים. ורבים. ומעליבים. ופוגעים. אחד בשני. וזה מתחולה. עם שתי קבוצות. עם שתי מנהיגים. ובטעות דוחפים אחד מהצוף. הוא נופל. הוא נהרג. אחר כך כועסים על עוד אחד. הורגים אותו. וכולם נשים פראיים ורצים להרוג אחד את השני. ורצים אחרי אחד. להרוג אותו, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ, מועד, נופל, הבין שהוא גמור, מרים עיניו. חייל אמריקאי, מרינס, מסתכל עליו, מסתכל. הוא אומר, ילדים, מה קרה לכם? כלומר, החייל האמריקאי, הוא יעשה פה סדר. הסיפור הזה, זה סיפור אנטי-רוסו. סיפור אמיתי, זה לא קרה, אבל יכול להיות דברים. יש סיפור של הסופר הצרפתי גי דה מופסן. הוא כתב מאות. ילד מגיע לבית הספר, ילד חדש, הבן של הכובסת. אין לך האבא, אין לך האבא, נה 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 נה. בצרפתית זה מתחרז, כי אבא זה פאפה, ואין זה פא. בת פאפה, בת פאפה, אלוהים. הוא בוחר. דוחפים אותו, מפילים אותו, אין לך אבא, אז הוא אומר אין לך, גם לך אין אבא. לא נכון, יש לי אבא. הוא נפל במלחמה, אבל לך אין אבא בכלל. אין לך אבא, דוחפים אותו בורח. מגיע ליער, רוצה לקפוץ למים להתאבד. יושב על יד המים. מגיע בן אדם, מה יש על הילד? מה יש? אליבו אותי, שאין לי אבא. נותן לו יד, מביא אותו לאמא. האמא יוצאת מן הבית, כן, מה הבעיה? הוא הלך לאיבוד ביער, אז הבאתי אותו. לא נכון, אמר הילד, לא הלכתי לאיבוד, רציתי להתאבד, כן לי אבא. אומר הבן אדם, אתה יודע מה? אני אבא לשם. שלום ברית. מגיע לבית ספר, יש לי אבא, מי זה? הוא. לא נכון, הוא לא אבא שלך, כי הוא לא נשוי עם אמא שלך, אין לך אבא, נה נה נה. הולך לבן אדם במקום עבודה, מספר, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. אומרים לו אחרים, תראה, תתחתן, היא אישה טובה. זה נכון שאין אבא, אבל זה תקלה. הבן אדם הבטיח לנישואים, ואחר כך הוא ברח. היא לא מפולפלת. לא יכול לסתכל. בחורה טובה. טוב, תגיד לאמא שלך, אני בעיה. בא בלילה, דופק. אומרת לו, זה לא טוב מה שאתה אומר. בלילה לדבר. ידברו עליי. האם את רוצה לסיים? תגיד בבית הספר שיש לך, ותגיד להם שמי שיגיד להפך, תיתן לי את השם, אני אבוא, ותן לו שתי סטיפות. בא לבית הספר, יש לי אבא, הוא מתחתן עם השני, הוא אמר שמי שיגיד להפך, הוא יבוא ייתן לו שתי סטיפות. הוא לא מבין את זה.
נכון. יש דברים כאלה בספר. איך יכול להיות? מה אכפת לכם אם יש לו אבא? הוא מסכן, אין לו אבא. זה עוד סיבה ללעוג ולדחוף אותו. זה מה שנקרא הרישות האלה. כילד הוא אגואיסט. הוא רק חושב על עצמו. הוא מתוסכל. הוא רוצה להבליט את עצמו מעל אחרים. למרות שהוא חשוב. אז מה יהיה? מה יהיה? אז הוא צריך חינוך. יכול להיות חינוך על ידי משטרה וזה וזה. יכול להיות חינוך על ידי סיפור חינוך. אז יש לפעמים אחד מכה את השני, לפעמים אחד מעלים את השני. מי אמר שזה פחות גרוע? יש פתגם ביידיש. מילה. מכה עוברת, מילה נשארת. אז הוא, זה אלימות להעליב את השם. אתה לא צודק, לא נכון, טוב יותר, עזוב, זה. אדם יש לו דחפים אלימים, אז הוא מוציא אותם. אבל לא לתת לו לגדול פרק, אחרת הוא אף פעם לא יתיישר. הילדים הקטנים הם מושכים את השערות את של הבנות. לא לתת לעשות דברים דוחים אחרים, זה, צועק. אז לא, לא, לא להעליב אותו ולהכות אותו. מדבר על דוד המלך, שכל חייו העליב אותו. ואיך העליב אותו? ומי העליב אותו? אנשים גדולים? שימי בן גרא, אחיתופל, מראשי הסנהדרין, כללה נמרצת, נמרצת, נואב, רשע. נואב, מואבי, רשע. צורר תועבה, זה הכל. הוא אף פעם לא ענה, אף פעם לא התנקם. אנשים שהציקו לו כל החיים, כשהיו חולים, היה מתפלל. ואני בחלותם לבושי שק, הנה איתי בסוף נפשי. אנחנו לא דוד המלך. לא מדבר על האויבים. האויבים ודאי, הוא ירה עליהם תותחים. דבר בתוך המשרה. אף פעם, אבשלום, מרד נגדו, רצה להרוג אותו, גרר את העם למלחמה, מתו 20,000 אנשים, אמר לו לגעת בו. מישהו הרג אותו, הוא אמר, בני בני אבשלום, בני בני אבשלום, 8 פעמים, 7 פעמים להוציא אותו משבע מדורי גיהינום, פעם שמינית להכניס אותו לגן עדן. מי ייתן מותי תחתיך? אתם שומעים מה שהוא אומר? מי ייתן מותי תחתיך? אתה קורא את זה, אתה מתעלף. אנחנו לא בדרגת זה. מה תאמר? חנון. זה חנון. הוא הקים מלכות ישראל. הוא ניצח את כל האויבים. הוא לא יכול להתכנס. אבל היה מוכן וסורח.
להשתגע. זה לא שזה לא היה כואב לו, היה נורא כואב לו מה שעשו. יש אדם, הוא מטומטם, הוא לא שם לב, וזה... יורקים עליו, הוא חושב זה גשם. לא, לא. לא רואים בתהילים, איך כאב לו כל זה. אבל הוא לא יחזיר אף פעם. אז אפשר ללמוד ממנו. שהוא רב עם אחרים, זה בגלל שהוא עדיין מאוד אנוכי. זה הזדמנות שהוא רב עם אחרים. זה הזדמנות ללמוד ולהיות אנוכי. מזל שזה קורה. זה נקרי גבול, תמיד יש נקרי גבול, אבל זה לא החיי יום יום, ודאי מי שרוצה לרצות, אם יש לו דין רודף, זה יורה עליו, אבל זה נקרי גבול, קוראים לזה, הקשר הלוגי הזה נקרא, עד היטלר יום, אפילו היטלר, נגד החתירות, גם גויים בבני אדם, צריך לאהוב אותם, גם היטלר. אז ככה אי אפשר לדבר. כל משפט יגידו לי גם היטלר, גם היטלר. תראה בן אדם, לא כל כך טוב, צריך לרחם עליו, גם היטלר. אז אי אפשר לדבר כלום. אז לא צריך לסחוב כל דיון במקרה קיצון. יש מקרה קיצון, יוצא דופן, עם פתרון יוצא דופן. אתם מדברים פה משהו. במכינה זה לא, אף אחד לא רוצה לרצות. מכינה זאת. וגם מי שרוצה, ונדע מכל אדם, אני לא סודר. כתוב ברור לא מתאר. אני מוציא אותו לרובג בלי שיחד. יתר עליו, כשהוא הולך למות ובלחץ אטום, אני נותן לו לשתות יין. לא שיהיה שיכור, אבל שלא יילחץ. אני לא שונא אותו, אבל אין לי ברירה. אני חייב להוציא אותו. תשובה, לא יודע. יש משל כזה. אמר רבי חיים מבריסק. מה שאנחנו לא חנים נגד הרשעים. זה לא כמו חתול שלוחם באפר. זה בעלת הבית לוחם באפר. יש עכברים. בעלת הבית לא יכולה שפר. יביאו מחלות, יראה איזה... אז היא מחכה לך, לוקחת לו את התה, מכה אותו, כמעט מכיר. החתול, הוא אוהב שיש עכברים, הוא נהנה לתפוס אותם. כוח בר, תופס אותו, משחרר אותו, תופס אותו, משחרר אותו, קורא לילדים שלו, גם אתם תתפסו. הוא מתעלל בו, אי אפשר לתאר. הוא אוהב את זה. ובעלת הבית, היא מתפללת, הלוואי ולא יהיו עכברים. אבל אם יש עכבר, אין דבר צמרות. החתול, אם לא יהיו עכברים, הוא היה ממציא עכברים. זה הנאה. כן, עוד שאלות. ומה אפשר בכלל?
לא. אבל בני זוג צריך פי 100 חתמה, כי אפשר להתגרש. וגם אם יש לי חברותא הוא מעצבן, אז הוא מעצבן אותי שעה שעתיים, אבל נשואים יומם ולילה, אז צריך הרבה הרבה יותר. רבב, רבב, שלום, דברות, אשר, פרס, ששון, שמחה, חתן, וכלה, רבב, רבב, שלום, הרבה הרבה יותר. אדם הוא עובר הרב קוק בספרו אורות יצליח להדביק בינו ובין אשתו, הוא יצליח להדביק עם כולם. זה פרק שנקרא האמון המשפחתי. אני נותן אמון בשבילי, כמובן לפעמים אין ברירה. האיש מכה את אשתו מהבוקר עד הערב, ודיברו ודיברו וטיפו ולבערב, טוב, התגרשו, מה נעשה? חשוב, זה כל כך הרבה גירושים יש, 99% מהם הם לא מוצלחים. למה לא ל... כי צריך לעלות לארץ, כי זה מצווה. זה מצווה לעלות לארץ. ואהבת ארץ ישראל יותר גדולה מאהבת הנישואים. בשביל ארץ ישראל גם עושים את הנפש, גם עוברים לצבא, גם נהרגים לצבא. זה אהבה יותר גדולה. אבל אפשר להתעזר בסבלנות. יש אנשים. אני רוצה לעלות לארץ, אשתי לא רוצה. אשתי עדיין לא רוצה. בסוף רצתה. זה משהו אחר. להתעזר בסבלנות. אבל זה נראה לאהבת ארץ ישראל. אהבת ארץ ישראל היא אפילו יותר גדולה מאהבת האדם את עצמו, שהרי הוא מוסר את הנפש גם בעלייה, גם בהתיישבות, ובמיוחד בצבא. זה טרגדיה. אני לא יודע אם למעשה זה קרה, אבל לא משנה, עקרונית זה קרה. זה לא חיים, זה דברים מאוד מאוד נדירים. דברים נדירים, יש פתרונות נדירים, אבל אי אפשר על פי זה לבנות את החיים. מצא יונה בחוץ יותר מ-50 אמה למי שמצא, ופחות מ-50 אמה לבעל השם. אמר רבי ירמיה, ואם יש לה רגל בתוך 50 אמה ורגל מחוץ ל-50, זרקו אותו מבית המדרש. למה? הוא שאל שאלה נכונה. נכון, הוא מצא מקרה גבול, אבל לפי רוב זה לא ככה. אז אמרנו דברים ברורים, 50 או 50, אדם מביא איזה מקרה יוצא דופן ורוצה לשבש את הכל, לך לעשות את זה במקום אחר, אתה מפריע לנביא. יש באמת מקרים שצריך להתגרש. אתמול אמרתי לך, את צריכה להתגרש. בעלך הוא שתלטן, הוא לא ישתנה, הוא מתנהג כך וכך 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 וכך. איך אתה יודע? אני יודע, אני עוקב כבר כמה אלפי שנים. אין מה לעשות, עצוב מאוד. אבל כדי להשתכנע שאני מדבר נכון, תקני שני ספרים,
הספר הזה לספר הזה. אז תביני מה קורה לספר הזה. אבל זה יצא טוב. למה הוא כזה השתלטן? אני לא יודע. פעם התינוק בחר, זה הפריע לו. הוא אמר, נמאס עם התינוק הזה, תזריקי אותו דרך אחר. משהו לא נורמלי אצלך. אז לפעמים צריך להיות. זוכר אישה, שבעלה היה בלתי נסבל. אמרתי לה, תגרשי, אני לא יכול. ומה אומרים ההורים שלה? תגרש. ואחים אחיות תגרש. חברות תגרש. אני לא יכול. 8 שנים לקח לי לשכנע אותה להתגרש. בסוף התגרשה, היה מאושרת בחוץ. משחת נשוי וסיומה המקצוע שלה. פסיכולוגית, יועצת נישואין. זה לא קל לעשות את המהלך הזה. אבל שוב, זה איזה מקרי גבול. אפילו רוב, זה לא ככה. אפשר להסתדר. לעלות לארץ. לוותר, שהשני אומר 2, 12, 5, אוקיי. אבל הוא לא מעניין איתו. בסדר, אתה אומר זה 5, אני אומר 4. בסדר. לא, חילוקי דעות, חילוקי לבבות. אנחנו לא מסכימים, אבל אנחנו חברים. לפעמים אדם מדמיין את השני בצורה מאיימת, וגם השני מדמיין אותו בצורה מאיימת. כל אחד מאוים על ידי השני. מעשה בשני פריצים שהשתכחו בבית המרזח. אז אמרו, שבוע הבא נעשה קרב דובים עם הימורים. טוב, התלהבו כולם. חזר לאחוזה שלו, נזכר שאין לו דבר. קרא ליהודי החצר, שקוראים לו מוישקה בכל הסיפורים, אמר לו, לך לשוק, קנה פרוות דוב, אתה תהיה דוב. מה יהודי אני אהיה דוב? הוא יטרוף אותי. אתה תהיה דוב. אם לא, אני מגרש אותך, ביתי אשתך ביום. מה יכול לעשות? קנה פרוות דוב, עמד שם. רוב דוב עם פנים. הוא רואה מפחד בפינה, כפו, אבל אנשים עשו הימורים, דוחפים אותו, דוחפים אותו. הוא עומד מול הדוב, הבין שהגיע שעתו האחרונה. אז הוא אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, והדוב השני עונה, השם אחד. הבנתם? טוב. טוב, לא טוב. דוב. שאלות. אולי טיפים לנהל דיון טוב? אולי? טיפים לנהל דיון טוב, לברר את החילוק בדעות. אמרנו. לא, לא, צריך, העיקר זה חילוקי דעות, כן. חילוקי לבבות, לא. זה היסוד. אנחנו חברים, אנחנו לא מסכימים. לא צריך להתעצבן. לא צריך לדרוש שהשני יחשוב כמוני. מותר לו, זה בזה התחלנו, התחלנו, התחלנו. מותר לו להיות שונה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא בני אדם. לא זוכר כמה יש לבן אדם גנים. מאות אלפים. כלומר, יש מיליארדים, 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 מיליארדים קומבינציות של בני אדם. לא 4 סוגים או 20 סוגים, מיליארדים. אי אפשר למצוא 2 אנשים אותו דבר. זה דווקא מעניין. טוב.
הוא רוצה טיפ, יש לי. ניהלת ויכוח עם חבר, והוויכוח עלה על סרטון. סטופ. נעשה את הוויכוח מחדש. דבר. לא. זה לא טוב. למה? אמרת ככה וככה. סליחה. איך היית רוצה שאני אגיד? ככה. תוכה. זה שטויות. נעלבתי. סליחה. איך היית רוצה שאני אגיד? ותגיד. זאת אומרת, משחזרים עוד פעם את כל הדיון. איך קוראים לזה? שחזור דידקטי. הפעם השנייה זה לא כדי לדון על הנושא, אלא כדי לבנות את הדיון בצורה בריאה. מעניין התרגיל הזה, נכון? מה? לנסות במכינה. כן, אפשר לנסות במכינה. למה אתה עושה? מה? למה זה מועיל? זה תשובה לשאלה ששאלת. זה לא כדי לברר את הדעה. לא, לא. זה כדי, מה הייתה השאלה שלך? כבר שכחת את השאלה. כן. איזה בעיה. זאת הייתה שאלה טובה, אבל שכחת אותה. אז זה ככה אנשים, הם לומדים. פעם היה בכיתה שני ילדים, ילדים רבו כל הזמן. המורה בסוף נשבר לו. אמר, לקח את שני התלמידים, שם אותם בכיתה אחרת, הושיב אתם אחד, אחד מול השני, שים יד ימין שלך ליד שמאל שלו, שים יד ימין על ראש שלו, אתם לא יוצאים מפה עד שאתם חברים, נמאסתם עליי, לא אכפת לי, שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, לא אכפת לי, סגר עם מפתח. אחרי שש שעות דופקים, אנחנו חברים. לא, ברוך השם. הוא מגיע הביתה, ההורים שלו כמעט השתגעו לגמרי, איפה היית? למה אתה לא מודיע? למה אתה מאחר? למה אתה מגיע כל כך מאוחר? הייתי עסוק. מה זה אתה היית עסוק? רגע, אבא, אמא, יש לי רעיון בשבילכם. שבו אחד מול השני. נכון, סיפור מעניין, אה? לא יודע אם זה קרה או לא, אבל זה לא משנה. זה קרה, זה קרה אצלנו במכינה. כן, מה? הרבה קייטן גם, על שני חבר'ה במשרד. כן. שלוש שעות טובות. כן, וזה הסתדר. אני אחד מהם הסתדר. הסתדר, נכון. נכון. רואה, הרבה קייטן, אני אומר לו דברים, הוא שומע. זה בעיה, הוא לא מתווכח. יש הפילוסוף ז'אן פול סארטר. הוא כתב מחזה תיאטרון שנקרא, שכחתי, חדר סגור אולי. בצרפתי זה ויקלו. אנשים מגיעים לגיהנום. זה מלון יפה, גיהנום. דופקים, כן, מוזמן לגיהנום, שלום אדוני, בבקשה, חדר יפה, אוכל, שתייה, מגיע עוד אחד, שלום אדוני, חדר יפה, עוד שלושה, ארבע, הם באותו חדר, סוגר את החדר, הם אומרים זה בכלל לא גיהנום. מתחילים לדבר ביניהם, בהתחלה בנימוס, אחר כך יותר קשה ויותר קשה, ורבים וזה, הם אומרים, חשבנו בגיהנום, יש כלי עינוי, שוברים לך את האצבע, מבשלים אותך, שורפים אותך, לא, חדר נעים עם אנשים. וכל אחד אומר, אני לא יודע בכלל למה הגעתי, לא עשיתי כלום. ולאט לאט נפתחים, ורבים אחד עם השני, ומעליבים אחד את השני, ועושים אחד לשני את הגיהנום. אמר סארטר, הגיהנום זה הזולת. כמובן הוא הגזים, זה לא...
תמיד גם הגיהנום זה הזולת. לא צריך גיהנום. מספיק לשים אותם באותו חדר. לסגור. כן, פסימי. לא, הוא לא פסימי. הוא אומר שאפשר לפתור את הבעיות האלה. אבל צריך להיות מודע. זה לא בא לבד. טוב, הנה שיעור עם תוספת. טוב.